תכירו את סבא שלי, סבא ניסים. הוא האבא של אמא שלי. איזה כיף לפגוש אותך שוב. תודה, אני אוהב אותך ואת האחיות ואת ההורים מכל הלב, ואני מגיע לכם כל הזמן. תודה, תודה. אני מאחל לכם רק בריאות. אמן. וחיים טובים. אמן, אמן. אקשן! כמה זמן אתה כבר קורא עיתון? קורא? שאלה שלה. אתה אוהב קפה? אוהב מאוד. מה אתה עושה אחר הצהריים בשעות הפנאי שלך? קורא עיתונים, קורא טלוויזיה, מטייל. הולך למועדון. אתה אוהב לישון? כן, גם כן. כמה נכדות יש לך? יש לי 4, 7, 8. 8, אתה בטוח? כן. כן, ירבו. מה אתה הכי אוהב בעולם? את הכל, עולם יפה. אתה יודע שמצאתי תמונה שלי ושלך? הייתי בת נראה לי 4. 4. כן. על זה ש... שם כזה, אני ואתה ליד הדלת כזה יושבים על המדרגות. הבנתי. אתה זוכר את התמונה? כן, כן, אני זוכר. יש גם תמונה מלאה שלי עם... ענבל, כשהיא הייתה קטנה, כאילו, וסבתא גם הייתה ליד, וגם ישבנו על המדרגות. אני מאוד מגיע לסבתא שלכם. כן, גם אני. הייתה אישה נהדרת. כן, היא הייתה אישה מדהימה. אני בטוחה שהיא, אתה יודע, אהבה אותנו מאוד. מאוד מאוד. כן. כל ידיעה על איזה משהו טוב שקורה לכם, ואימא שלכם הייתה מודיעה לאימא, היא הייתה נורא שמחה, וממש מבסוטית מעצמה. כן. מהאירוע. אבל מה לעשות, זה החיים. של בן אדם. נכון. אתה יודע ש... אתה הסבא היחיד שנשאר לי. ואני... אני מאוד... אני רציתי לומר לך שאני מאוד אוהבת אותך. אני גם אוהב אתכם. אתם גאווה גדולה בשבילי. אני מאוד מרוצה ושמח על כל ידיעה, על כל הישג טוב שיש לכם ומתקדמות בחיים שלכם. אני רוצה שיהיה לכם חיים נפלאים. טובים, שקטים, עם בעלים טובים, עם ילדים טובים. תודה. שיהיה לכם טוב, הרבה נחת ואושר מכם. תודה. גם לך. בבקשה. אני בטוח, כל הדברים פה. כן. שאני בפה. אז זהו. כן. בסדר. אתה זוכר שבאתי אליכם באוגוסט שהפתעתי אותך ואת סבתא? כן. כן. בד לבד, כן. כן, אני זוכרת את זה ממש טוב. יפה. כן. יפה מאוד.
תבורכי. אני פשוט חושבת שזה היה סימן משמיים שבאתי בזמן טוב. גרד לסרת הנאה. אני אבוא מתישהו שוב. יש לך זיכרונות טובים? כן, האמת שיש לי זיכרונות מאוד טובים. שיהיה לך טוב בחיים. תודה גם לך. ניפגש. תצא לי דרישות קורא לדיקידה ותאהבי אותו מאוד מאוד. אני אמסור, אני אמסור. מפתח לחיים טובים זה אהבה טובה. נכון. תאהבי את דיקידה כל החיים שלך מכל הלב. נכון. שירגיש אותה טוב טוב. אני מסכימה איתך, אני חייבת להגיד שהזוג שנותן לי הכי הרבה השראה לאהבה זה אתה וסבתא. האהבה שלכם הייתה כל כך אמיתית וזה נתן לי המון המון השראה לחיים שלי. אני יפה. תמיד רציתי לחפש, אתה יודע, תמיד רציתי למצוא גבר שיהיה כמוכם ומצאתי, והרבה מזה בזכותכם. תהיה בריאה. כן. תהיה לך רק טוב, תהיה לך. תודה, תודה, סבא. להתראות. להתראות. מי רוצה לשיר שיר חנוכה? אני עושה סרט. זה סרט. הנה, הגעתם לסבא ניסים, שהשם שלו זה שם של חנוכה. שלום, אני אוכלת רימון. אוכלת רימון? מי קילף את הרימון? סבא. סבא וסבתא, נכון? הם אתמול חיכו לכם. ניסים וניסים. ניסים וניסים, יפה. וסבא ניסים. ניסים וסבתא, שכללו המכבים. על הליטים ועל הליטות שכוללו הבקרים.